שלום. אחת לשנה אנחנו שולחים לכם את סיכום צריכת מכשירי החשמל שלכם בהשוואה לשנה קודמת. שלום, ישראל טקה. איך קרה שבשנה שעברה צרכנו יותר חשמל מבשנה שעברה שעברה? איך? אולי רכשתם רדיאטור? חס וחלילה! רכשנו מזגן! גם מדיח, מכונת תפירה, מסחטת פירות, מקרן שקופיות ו... יש לכם שאלות נוספות על צריכת החשמל שלכם? חייגו אלינו ל-103. וואי! זוהת! בטלוויזיה! עם שתי הבובות. נכון. סחטן הלגום. שקע? חולה על זה.